שלום ידידיי היקרים. היום הפרשת השבוע שלנו, פרשת נוח. הפרשה השנייה שבתורה. בפרשה הקודמת אנחנו דיברנו על אדם. אנחנו למדנו על אדם וחווה, על קין והבל, על דור המבול. על אותם אנשים שהם התנהגו לא יפה אחד לשני, שהם גנבו והם הרביצו, והם שכחו את השם, והם התחילו להשתחוות לפסלים. והשם חיפש איזה צדיק, לפחות צדיק אחד, שהוא יכל להתחיל ממנו את העולם החדש. השם כעס מאוד לעוברי עבירה, השם כעס מאוד על זה שאנשים גנבו אחד מהשני. וזה היה אפילו עוד יותר גרוע בשביל השם. עוד יותר גרוע ממה שהם השתחוו לפסל. במקום להשתחוות להשם, הם השתחוו לפסל. אבל מה שהם גנבו אחד מהשני, היה כואב להשם עוד יותר, חזק. השם חיפש את הצדיק. והוא מצא את הצדיק הזה. הצדיק הזה שקראו לו נוח. נוח לא הסתכל איך מתנהגים השכנים שלו. הוא ידע שהוא צריך להתנהג יפה, בצדק וביושר. לא לשקר, לא לגנוב, לא לגזול, לא להרביץ ולא להרוג. לא להשתחוות לפסלים. תמיד הנוח הוא זכר על השם. וכך הוא לימד גם את הבנים שלו. הוא השתדל מאוד ללמד לבנים שלו שהם יהיו צדיקים כמוהו. היו לו שלושה בנים. היו לו בנים שם, יפת וחם. והשם, נגלה לנוח. הוא התחיל לדבר עם נוח. איך קוראים לאיש שהשם מדבר איתו? נביא, נכון? הנוח הוא נהיה נביא, כי השם התחיל לדבר איתו. והשם אמר לו, השם אמר לנוח, נוח, אתה יודע שאנשי הדור הזה, הם עשו כל כך הרבה עבירות, כל כך הרבה מעשים רעים, שהמאזניים שלי ממש הצד של העבירות ירדה למטה, ובצד של מצוות לא נשאר שום דבר. רק המעשים שלך נשארו בצד המצוות, וכל המעשים הרעים של הרשעים האלה הם הכבידו על כף המאזניים של העבירות. והגיע הזמן לתת עונש. עונש לכל הרשעים האלה שמתנהגים ברשעות, שמפירים את כל החוקים, חוקי השם בארץ, שקלקלו אחד את השני, ואפילו חיות, ואפילו בהמות, ואפילו ציפורים, ואפילו מלאכים הצליחו לקלקל. הגיע הזמן שהם יקבלו עונש. איזה עונש השם שולח לדור הזה? השם אמר, אני אשלח להם מבול. מבול של מים שלא יישאר אף אחד מהרשעים האלה שלא יישאר בחיים. הם כולם יטבעו במים. ואותך, אמר השם לנוח, אותך אני ראיתי שאתה צדיק.
צדיק בדור שלך, אפילו שכל האנשים מסביב מתנהגים לא יפה, אתה ממשיך להתנהג כמו צדיק. ובגלל שאתה מתנהג כל כך יפה, אותך אני ראיתי צדיק בדור הזה, ואני רוצה שאתה תישאר מכל הדור הזה, אתה והמשפחה שלך. ואיך אתה, איך אתה תנצל מהמבול? אתה תעשה תיבה, תיבה ענקית, כמו אונייה כזאת. השם לימד אותו איך בדיוק עושים את התיבה הזאת. הוא אמר לו, אתה צריך לשתול, להשתיל את השתילים, שהם יגדלו, לחכות עד שהם יגדלו, יהיו עצים ענקיים, ואז אתה קורט אותם ועושה מהם, עושה מהם בולי אש, כאלה קורות ענקיות, ומתחיל לבנות מהם לאט לאט, מתחיל לבנות מהם את התיבה. ובתיבה הזו אתה ובניך ואשתך ונשות של בניך, הם יתחבו מהמבול. וגם אתה תיקח לשם את החיות והבהמות והציפורים שאני אגיד לך, שהם עדיין עוד לא התקלקלו, אתה תיקח אותם לתיבה. אבל זה לוקח המון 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 זמן לבנות תיבה מהתחלה לבד, רק עם שלושה בנים הוא בנה אותה. והנוח מיד התחיל לעשות מה שהשם אמר לו. הוא השתיל שתילים, הוא שתל שתילים, הוא השקע אותם כל בוקר עד שהם גדלו עצים גדולים ענקיים, הוא התחיל לכרות אותם ולעשות מהם קורות ובולים שמהם הוא אחר כך בנה, התחיל לבנות את התיבה הענקית. 120 שנה בנה נוח את התיבה. 120 שנה! מה, השם לא יכל לעזור לו? השם הרי יכל לעשות צ'יק! שמיד מיד יהיה לו תיבה, והוא יתחבא בה, ומיד ישלח את המבול. אבל השם לא עשה את זה. השם בכוונה נתן לו לעבוד, לבנות את התיבה הרבה הרבה זמן, 120 שנה. בשביל מה? בשביל מה כל זה? לתת זמן לאנשי המבול, לתת להם זמן, אולי הם יחזרו בתשובה. ראו האנשים האלה שנוח בונה תיבה, הם באו לשאול, נוח, מה אתה בונה כאן? למה אתה בונה אונייה באמצע היבשה? אין כאן לא נער ולא ים ולא ימה ולא כלום. למה אתה באמצע האדמה היבשה, אתה בונה אונייה? אמר להם נוח, ידידי היקרים, תחזרו מהר בתשובה. השם שולח מבול, ורק בתיבה הזו אני אוכל, על פי השם, על פי ציווי השם, רק בתיבה הזו אני אוכל להינצל מהמבול שהשם שולח. כאן באמצע של יבשה יהיה מים המון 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 גבוה מכל הערים, והכל, כל אותם אנשים שהם לא יחזרו בתשובה, הם יטבעו בתוך המים האלה. מהר מהר תחזרו בתשובה, תתחרטו על מעשיכם הרעים, תבקשו סליחה מהשם. אתם חושבים שאנשי המבול שמעו בקולו? לא ולא. הם התחילו לצחוק, זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. אפילו אם גשם ירד המון, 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 המון זמן. נו, אולי שלוליות יהיו לנו עד הבטן. אפילו אנחנו יכולים לעלות על הגג. אפילו אנחנו יכולים לעלות על ההר הגבוה. אבל לא הגיעו לנו מהמבול, לא הגיעו ולא הגיעו ולא הגיעו ולא הגיעו, אנחנו לא מפחדים ממבול, אמרו הרשעים האלה. והיו ביניהם
כאלה שאמרו, אתה חושב שאתה תנצל בתוך התיבה הזאת? אם באמת יהיה מבול, אנחנו נבוא ונשבור לך, נשבור לך את כל התיבה שלך. ואתה גם אתה לא תוכל להינצל. ככה הם צחקו עליו. תסתכלו איך שהם צוחקים עליו, איך שהם כועסים, איך שהם מרעישים. והנוח ממשיך לעבוד, הוא ממשיך לבנות את התיבה, ולאט לאט התיבה היא נבנתה. איך הנוח יאסוף את כל החיות וכל הבהמות וכל הציפורים שיש בעולם? איך הוא יוכל לאסוף אותם? שם אמר לו, אל תדאג. הם בעצמם יבואו אליך לתיבה. זוג, אבא ואמא, החמור והאשתו, הסוס והאשתו, הפיל והפילה, והתרנגול והתרנגולת, כולם יבואו אליך זוג, והם ירבצו, ישבו לידך. וזה יהיה סימן, מי שרובץ, מי שיושב על הארץ לידך, מגיע ככה זוג ויושב על הארץ לידך, זה סימן שמותר להכניס אותם לתוך תיבה. ואם הם באים אחד או שלוש או עשר, או שהם לא רובצים ומנסים להיכנס סתם ככה לתיבה, סימן שאלה לא צריכים להיכנס. אלה לא צריכים להיכנס, אל תיתן להם להיכנס. וכך היה. באו כל החיות וכל הבהמות, הם באו זוג, הם באו לתיבה ורבצו, ישבו ליד נוח. זה סימן שמותר להם להיכנס פנימה. והרשעים האלה שאמרו שהם השברו את התיבה, הם באו גם כל אחד עם הגרזן שלו, עם הפטיש שלו גדול, לשבור את התיבה. הם מתקרבים לתיבה, פתאום הם רואים, מה הם רואים? הם רואים דובים ואריות. מסביב לתיבה עומדים כמו חיילים ושומרים על התיבה דובים ואריות. רשע אחד אמר, אני לא מפחד, אני עכשיו, הנה הפטיש שלי. הוא הרים את היד שלו עם הפטיש. פתאום מישהו תופס אותו למעלה ככה על הצוואר שלו, מרים אותו גבוה למעלה, וואו, זורק אותו, הוא עף הצידה. מי זה היה? פיל תפס אותו ככה עם האף שלו הארוך, וואי, זרק אותו. והרשע אחר, הוא מגיע עם הגרזן שלו, פתאום מגיע אליו דוב כזה ענק, שמן, נותן לו פאץ', וואי, שהוא התגלגל מהפאץ' של הדוב, וואי. הרשע השלישי, הוא הרים את הרגל שלו בשביל לתת ביתה, פתאום בא אריה ואכל לו את הרגל. שהוא לא ייתן ביתות, לאכל לו את הרגל. אחר כך הוא קפץ על הרגל אחד חזרה הביתה. איי, הם לא הצליחו, הם לא יוכלו להתקרב לתיבה ולא יוכלו לשבור אותה. והנה התחיל לטפטף גשם, בהתחלה חלש, והשלוליות גדלו, והנוח נכנס לתוך התיבה. והגשם ממשיך ונהיה יותר ויותר חזק. והרשעים האלה, הם מטפסים על הגגות של הבתים שלהם. הם עולים על הערים, הם מטפסים על הגבעות, הם על העצים. המים עולים, והגשם ממשיך ולא מפסיק. לא, המים לא הגיעו עד אלינו, לא הגיעו. בכלל אני יודע לשחות טוב מאוד, אני למדתי קורס שחייה. אמרו הרשעים. פתאום השם פתח את ארובות השמיים.
והמים העליונים, מים שבדרך כלל הם בכלל לא בעולם שלנו, הם בעולם הרוחני, בעולם של השם, פתאום התחילו לרדת פנימה לתוך העולם שלנו ולהציף את כל העולם. והשם ציווה על מעיינות שהוציאו מים גם מתחת לאדמה. אתם יודעים שהאדמה בתוכה, בתוך הבטן שלה, היא חמה מאוד, שם כל הזמן אש. וגם המים שהם מתחת לאדמה, קרובים למקום החם הזה, הם גם מאוד מאוד חמים. התחילו לצאת משם מים חמים מכל מיני מקומות, התחילו לצאת מים חמים וחריפים מאוד. והרשעים האלה שהם אמרו שהם יודעים לשחות טוב מאוד, הם עברו קורס שחייה, הם פתאום התחילו לקפוץ, איי, חם לי, איי, איי, הצילו, הצילו, חריף לי, חם לי. הם לא יכלו לעמוד, הם התחילו לקפוץ, והם קפצו על הגגות, והמים, מים יותר ויותר ויותר עולים על כל הגגות, מעל כל העצים, מעל כל הערים הכי גבוהים, ורק התיבה מתרוממת, מתרוממת ומתנדנדת על הגלים, וכל הרשעים האלה טובעים, טובעים במים, במי המבול. וואי, הנוח מסתכל בחלון, אתם חושבים שהוא שמח? לא ולא. לא ולא. על מה להיות שמח? כל העולם כולו הולך לטבוע במבול, ונוח יהיה שמח. נוח יושב ליד החלון והוא בוכה, ממש בוכה. וואי, למה הם לא עשו תשובה? למה הם לא התחרטו על מעשים הרעים? איי, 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 איי. עכשיו הם כולם טובעים, הרשעים המסכנים האלה. עכשיו הם כולם טובעים. והמים הציפו את כל העולם, ולא נשאר אף איש, שום בהמה, שום חיה, שום עוף לא נשאר בחיים. העוף יכול לעוף, אבל לא יכול כל הזמן להיות באוויר. בסוף הוא מתעייף, הוא צריך לשבת, לרדת על הארץ או על העץ, אבל לא היה לו ארץ ולא עץ, הכל היה מוצב במים. בסוף כשעופות התעייפו, הם נפלו במים, למים הם טובו, הם גם טבעו. לא נשאר שום בעל חי בחוץ. רק בתיבה נשארו אותם החיות והציפורים, עופות, שהם לא שינו מציווי השם, שהם לא התקלקלו, שהם זכו להינצל בתיבה. שנה שלמה היה מבול, ונוח ושלושה הבנים שלו, הם עבדו מאוד מאוד קשה בשנה הזו. הם היו צריכים להכיל את כל החיות ואת כל הבהמות. אתם יודעים שיש חיות שהם אוכלים רק בלילה, ויש כאלה שאוכלים רק ביום, וכל אחד יש לו מזון מיוחד בשבילו. הייתה חיה אחת שאכלה רק תולעים. עד שנוח הבין מה היא רוצה לאכול, הוא פשוט לא ידע מה לעשות, עד שסוף סוף מצא לה את המזון המתאים לה. אתם יודעים שפעם אחד נוח, מרוב עייפות, הוא איחר להביא אוכל לאריה, והאריה מאוד כעס, ואפילו נתן לו מכה כזאת, אוי, שהוא היה אחר כך צולע מהמכה הזו. כי אריה כעס שלו, לא קיבל אוכל בזמן, אריה הוא מלך החיות. איך המלך לא יקבל את האוכל בזמן? אוי, זו הייתה עבודה מאוד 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 קשה. עברה שנה, ונוח התפלל להשם, והשם זכר את נוח ואת כל החיות שיש לו בתיבה, והשם הפסיק את הגשם. והמים התחילו לרדת, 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 והנוח שלח את העורב לבדוק אם יש כבר איפשהו מקום יבש. העורב לא רצה לעוף, לא, הוא חזר מיד, והוא צעק, רק רע, רק רע, רק רע, רק רע, כל הזמן רע לו, הוא לא רצה ללכת לעוף בשליחות הנוח.
נוח שלח את היונה. פעם הראשונה היונה עפה, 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 ולא מצא שום מקום יבש, והיא חזרה אל נוח. נוח שלח פעם השנייה את היונה. אוי, והיונה עפה, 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 עד שהיא מצא מקום שהמים כבר ירדו. ואז יונה הביאה לנוח לסימן שיש כבר מקום יבש, היא הביאה לו עלה תאנה. הנה, היונה עם העלה תאנה חוזרת לתיבה של נוח. וכשהנוח שחרר את היונה בפעם השלישית, היא כבר מצאה לה מקום בחוץ, היא כבר לא חזרה, והבינה נוח שכבר יש מקומות שאפשר לגור שם, שאפשר לחיות שם. עוד כמה זמן, עוד כמה זמן עבר, והתיבה נתקעה בערי הררת, ונעמדה במקום, והמים ירדו וירדו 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 וירדו, עד שהתגלה היבשה. איי, נוח יצא מהתיבה, נוח יצא מהתיבה, ודבר הראשון מה שהוא עשה, הוא אמר תודה להשם, והוא הקריב להשם קורבן. השם ראה את זה, הוא הריח את הריח הניחוח של קורבן, והשם בעצמו ובכבודו, הוא נשבע שאף פעם יותר לא ישלח מבול לעולם. איי, בני אדם, הם עושים הרבה דברים לא טובים, אבל ככה ככה היצר הרע גורם להם, השם מבין אותנו. השם יודע כמה שקשה לנו להתגבר על יצר הרע, והשם סולח לנו. והשם מחכה שאנחנו נחזור בתשובה שלמה לפניו. ואפילו אם אנחנו עושים כל כך הרבה חטאים שמגיע לנו חס וחלילה מבול, השם לא שולח לנו מבול כי הוא נשבע שיותר לא ישלח מבול. במקום זה הוא מראה לנו בשמיים את הקשת. את הקשת עייפה הצבעונית הזאת היא לא סימן טוב. היא סימן שאנחנו עשינו הרבה חטאים. אבל היא גם סימן שהשם לא יעניש אותנו במבול. כי הוא נשבע לא לעשות ככה יותר. אם אנחנו רואים את הקשת, אנחנו צריכים מהר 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 להשתדל לעשות איזה מצווה, לעשות איזה מעשה טוב, לעזור למישהו, לסלוח למישהו, לעשות משהו טוב בשביל לתקן את העולם. ידידיי היקרים, בפרשת נוח מסופר לנו לא רק על נוח, מסופר לנו גם על אברהם אבינו, איך שהוא נולד באור כסדים, ואיך שהוא גילה את השם, ואיך שהוא עמד מול נמרוד, נמרוד הרשע, המלך הזה, שרצה לזרוק, שפקד לזרוק אותו לתוך האש, לתוך כבשן האש, ואיך שבעזרת השם, איך שהילד הקטן עברו מלא, איך שהוא ניצח את המלך האכזר הזה, נמרוד. אבל זמן שלנו קצר, אי אפשר בזמן הקצר שלנו לספר את כל הסיפורים של הפרשה הארוכה הזו, הפרשה הקדושה הזו, פרשת נוח. אני מייחל לכם שבת שלום, ושכל אחד מכם ישתדל לעשות כמה שיותר מצוות, כמה שיותר מעשים טובים, ושאנחנו נזכה כולנו לראות במהרה את השם ואת יופי שלו ואת הניסים שלו, ושאנחנו נזכה כולנו להקריב קורבנות בבית מקדשנו כמו שעשה נוח שהוא יצא מהתיבה. שבת שלום ומבורך.